שלום אנשים, אני רוצה להזמין אתכם לתוכנית הפודקאסט. לא להתרכז, אל תלחש. לא לרחוש באולפן, שחר יתרכז. אני רוצה להזמין אתכם לתוכנית, מי ששם כוסר סיפורניים. אני לא מסוגל שמגרזים באוזן, די. די! אני, מה זה אוזניים? הפרעת קשב. קטסת? די, נו אחי, אני שומע מישהו מחרסן פה גזר. קאט! איך הייתי? סבבה, נסדר את זה בעריכה. שלום אנשים! אני רוצה להזמין אתכם לתוכנית הפרעת קשב עם שחר חסון! הפרעת קשב עם שחר חסון, בקרוב בערוץ הילדים.